אנחנו בזיכרון. ואת צריכה לעזוב את הסטודיו שלך מתי? בדיוק עוד 3 שבועות. וזה בית ששייך לך, למשפחה? כן. ואת לא הולכת להיות בלי סטודיו. נכון. ואת בעצם נאלצת לעזוב את הסטודיו שלך. איפה תציירי? מה את חושבת על זה? את בת כמה? בת 80 ו... 80. בת 80. את היית יכולה לצייר. בחלון המדהים הזה, מעל הבריכות האלה. זה רגע נורא קשה, אני יכולה להגיד לך שבשבילי הוא... זה קשה גם כי כל התכנון של הבית הזה, כמו שאמרתי לכם, זה היה קובייה סגורה. כל החלונות האלה, זה אני פרצתי. וכל הרעיון שבעצם אתה יושב בתוך הבית ואתה בעצם בחוץ. שהחוץ נכנס פנימה, שאתה... זה... לא הסכמתי אף פעם שיהיו פה תריסים או וילונות, חס וחלילה. כי אני יושבת פה, אני רואה את העץ, אני רואה את הזית, אני רואה את הירק. זאת אומרת, יש בכל הציפורים, כמובן. עכשיו, בסופו של דבר, אני לגמרי לבד פה. ומגיע גיל שהלבד הוא קשה. שנית, כלכלית. אני חיה על קצבת זקנה ועל פנסיה ממשרד החינוך שלו בדרך 3,000 שקל. מי יכול ב-4,000 שקל לקיים שני בתים? זה פשוט בלתי אפשרי. ולכן אני נאלצת להגיד שלום לבית הזה. זהו, זה כוח החיים הייתי אומרת, אין לי ברירה. חבל, אבל אני אדם, אני אף פעם לא בכיתי על דברים שקרו בעבר, ואני לא אבכה גם עכשיו, ואני בטוח אמצא מקום לצייר. ונפרדת גם מהפסנתר. הפסנתר שלי היה צריך ללכת. זה חבל מאוד. אין לו מקום בדירה. הפסנתר מלווה אותי מיום הולדתי. כי אני נולדתי כמעט מאחוריו. אבל זה סיפור ייחוד. נולדתי במאורעות 29. ואבא שלי שרצה להגן על אימי מהכדורים שצרפו על הבית, כי זה היה מאורעות, אז הוא הגן על אימי בזה ששמו את המיטה שלה בפינת החדר והפסנתר עמד לפניה. ולכן כדור נכנס בה. יש חור בפסנתר הזה. משהו מעריך לסרוב, לא? המאורעות. מאורעות. כשהיא מתה, זה היה חור, זה לא היה, זה היה נראה נורא הבית הזה, זה קוביה כזאת.
מוזנחת, כמו שהיא הייתה, נורא היה מוזנח. ו... ואבא שלי אמר, היא הייתה ציירת, לא היו לו ילדים, תראי מה, מה שבת יכולה לעשות עם זה. ובמשפחה היה לה כינוי בנג' ובמשפחה קראו לבית הזה חיר בטיל בנג'. אז ההתייחסות בכלל הייתה ואני באתי עיניי עם אליהו, הוא אמר, תקחי סולם, תראי מה רואים מהגב. זה הייתה קובייה נמוכה, זה היה כל הבית. אז עליתי ואמרתי, רואים את חיפה. רואים את הים. אז הוא אמר, אז אנחנו נבנה את הסטודיו שלנו פה. ואז תכננו את הסטודיו ובנינו את הסטודיו. אבל הוא מעולם לא זכה להגיע, נפטר לפני שנה. מי שדיכא אותה עד עפר זה היה זריצקי לכבודו בעצמו. שזה היה פשוט. את יודעת שסטמצקי בסוף חייו בא הנה הרבה מאוד. הוא ראה את הקברל הזה, הוא אמר, תראה. איזה הקברל, ב-1940, תפיסה כל כך אבסטרקטית. הם כולם חיפשו איך לעשות אבסטרקט. אצלה זה בא ממנה, זה לא התאמצה. הוא אמר, תראי איזה הקברל, ואנחנו חשבנו שהיא אקסנטרית אנגליה. זהו, החתימו אותה. איפה שהבית של אחי, שם היה צריף הציירים. זריצקי, שטרייכמן, סטמצקי, בזה, ציונה טאג'ר, הם היו באים לצייר פה. והיא הייתה כאן, זאת אומרת, היא הייתה, ולא הכשיבו אותה. זה לא יומן כמה רשעות הייתה בזה, זה הייתה ממש רשעות. אוקיי, אז זה היחס לדודה. והיחס אלייך? היחס אליי? באיזה קשר? של אותם אנשים. אותם האנשים היו, היה בהם רוב. ואני חושבת שכל הגישה הזאת של... זה מתחיל... אני אתן לכם דוגמה. למה אני קוראת רוע? זריצקי היה המלך. והוא בעצם מקים את אופקים חדשים. השתלטנות שלו הייתה כל כך חזקה, שמה שלא עבר אותו, אז לא עובר בכלל. זאת אומרת, אם שאלו אותו למשל, מה דעתך על גת? אז הוא אמר, מה זה? לא היה צריך להגיד יותר, כן? מה זה? זאת אומרת, הזלזול במה שלא, מה שהוא לא מאשר, היה טוטלי. וזה הביא לידי כך שכשקבעו תערוכה, למשל, הוא הקים בעצם את הצריף הראשון שהיום זה בית האומנים, אבל זה היה בית האומנים הראשון. תערוכה של אגודת הציירים. ובאים, והאומנים באים ומביאים עבודות. עכשיו, הפחד שלהם מזריצקי הוא כל כך גדול, שהם ישנים בלילה על יד העבודות, כדי להבטיח איפה אני אהיה תלוי, שאני אהיה תלוי במקום מכובד. שהוא לא ישים אותי על יד תדמור, זה לא טוב. צריך לשים אותי, אני צריך להיות תלוי על יד זריצקי. ושטרייכמן וסטמצקי איכשהו גם רבים ביניהם, אבל איכשהו מסתדרים. הם עוד הסתדרו ביניהם, כי הם הקימו את הסטודיו ביחד. אבל הקנאה, הקנאות והסנאות היו ממש בתוך הדם שם. ולדעתי, זריצקי הוריש את זה. לרפי לבי. זאת אומרת, הוא ממש קטל. הדור הראשון זה הדור של אנשי בצלאל. דור שני זה אופקים חדשים, אבסטרקט וכו'.
אוניברסליות. כיוון שאנחנו אוניברסליים, אז כל מה שהיה קודם לא שווה. זריצקי רואה שמלחמת השחרור, אחרי מלחמת השחרור, קבוצת העשרה, כולם יוצאי המלחמות. זה שוב פעם לוקלי, זה לא מעניין. מה מעניין? הדור שאחריו. בדור שאחריו זה 10+. אני אומרת את זה כרקע ללמה אנחנו הקמנו את קבוצת אקלים, ולמה קבוצת אקלים לא יכלה להתקבל על הרקע הזה. לא יכלה להתקבל. כי רפי שולט, זה כוח, זה לא סתם רפי. רפי, כבודו במקומו מונח, זיכרונו לברכה, ואני לא רוצה להגיד מילה רעה, אבל הוא קובע. ברגע שיש אדם אחד שקובע, כמו זריצקי, הוא בעצם, הוא בונה את עצמו על סמך העובדה שהוא מבטל את כל מה שמסביבו. ואני מאוד אוהבת את האקוורלים של זריצקי, שלא תבינו אותי לא נכון. אני חושבת שהוא גם ספג הרבה מאוד מהדודה שלי, אם תשאלו אותי. לפני שהיא נפטרה, אני ואליהו ביקרנו אצלה, ועברנו ועברנו, ופתאום אנחנו נתקלים באקוורל של זריצקי. מ-1927. זאת אומרת, אצלה בבית היה אקוורל של זריצקי? מצד אחד הוא לא קיבל אותה, מצד שני, אקוורל שלו אצלה. והפאק של כל העניין, זה השורה התחתונה. אני רציתי לעשות לה תערוכה. מאיפה יבוא הכסף? מכרתי את התערוכה. מכר? לזריצקי? וואו. כדי לעשות לה את התערוכה. תמורת כמה? זה, אני מתבייש להגיד תמורת כמה. אז, זה בשנת 80. 3,500 דולר. למי מחר? זה הלך לשעיה. ולרגע עובר. כן. וכמה זה שווה היום? You name it, אני יודעת, אני לא כל כך מתמצאת. אז חשבתי, וואלה, זה מסדר את התערוכה. ואכן הוצאתי קטלוג, אני אראה לך את הקטלוג. אחר, את יודעת משהו מעניין שקרה פה ברבע שעה האחרונה? שאני שאלתי אותך איך האנשים האלה התייחסו אלייך, אבל לא הגענו לזה. הגענו עוד פעם במיוריאל ובאג' לא, כי, והכל. כי אני חושבת שיש רקע לכל דבר. זה קשור בזה של... זה קשור באנגליות. באנגליות, בקשור, במה זה קשור? והאם את רואה שגם איתך היה איזה פאטרן, או עם עוד נשים אחרות, או עם, לא, אולי זה לא קשור לנשים, אולי זה קשור למי שמחוץ ולמה, כי גם יש פה את אליהו ועוד אנשים. אבל איך זה מתקשר אלייך? במקרה הזה אני לא חושבת שזה קשור לנשים. ממש. אני חושבת ש... זה כמו שכשלא קיבלו אותי מספר פעמים לעבודת הציירים, והבאתי עבודות טובות. וכשפגשתי את אליהו אחר כך, והתברר שהוא היה בוועדת השיפוט, אז שאלתי אותו, תגיד, למה לא קיבלו אותי? אז הוא אמר, לא ידענו מאיפה צצת. זאת אומרת, העניין הזה של איזה נטע זר, שלא יודעים, כשאני קוראת עכשיו על... לגמרי אחרת, על פליטים ועל זה, ואני אומרת, זה הפאק. בואו נעלה לדבר למעלה. יאללה. יפה למעלה.
ספרי רגע על הפלטה שלך, על הכלים פה. זה של אביבה אורי. מה של אביבה אורי? זה. כשהיא הייתה חולה בסוף, היא הזעיקה אותי. אני הייתי יושבת ראש, היא רצתה שאני אבוא לבית חולים, ללוות אותה. ובעיקר היא חשבה שאני קיבלו אותה לא יפה בבית חולים, כי היא באה, היא הייתה עלובה נורא. היא רצתה שמישהו יספר מי היא באמת. אז באתי וסיפרתי להם, ואז באמת קצת שיפרתי את העניין, ואז בא גם גרשוני, והזעיקה שם די הרבה אנשים. וביקשה חומרים לציור. אז ארגנתי לה מארתה חומרים לציור, אבל היא הוציאה את זה, והיא אמרה, אני לא ידעתי בכלל איך משתמשים בדבר הזה. זה paint stick. היא נתנה לי כדי שאני אדע מה לקנות לה. כמה עבודות יש פה? פה בזיכרון יש לך 1,000 עבודות? לאן הולכות כל העבודות? לזבל. לזבל? אפשר להיות לזבל? זה קשה, אה? שהכל פה ו... אני לא יודעת מה לעשות עם זה. זה קשה מאוד לאחסן אותם. אם את רוצה משהו לראות, אז בואי לראות את זה. תעמדי שמה. כאן יש פרט שאני מאוד אוהבת. זה לא ילך לזה. אוכלת רצינית בעניין הזבל? מאוד. את יודעת שאני כל פעם עושה פה מדורה? אני לא יכולה. כמה ציורים אפשר להצלם? אבל פה יש פרט שאני מאוד אוהבת. מישהו יודע שאת משמידה אותם? כשאת עושה את זה בינך לבינך, כשאת עושה את השריפה. אני לא, מי שמאבנות שלי עוזרת. תראי, מה שהם רוצים הם הופכים. אז הם עוד מצילים לתמונה. הנה זה, הלכתי לרמלה. גרתי ברחובות, בבית יפה, בווילה, והלכתי לרמלה. זאת אומרת, זה לצאת מהסביבה שלי ולראות עולם אחר. אז זה היה חלק מהעניין, וחלק מהעניין היה גם לברוח מהבית. זה מה שעשיתי. הייתי יוצאת ל-24 שעות, לא להגזים, 12 שעות. הייתי יושבת שם ברמלה ומצייר. עכשיו התחלתי בשוק, או בסביבת השוק, ואז גיליתי שיש שם מנזר. והמנזר זה היה הסנקצ'ורי שלי. וממש ישבתי במנזר וציירתי. רחל, אני צריכה קונטקסט. בני הבכור, כן. מי זה קונטקסט? קונטקסט. את גרה ברחובות? אשתו של מדען ידוע? לא נגזים. אשתו של מדען. מדען. יש לך כמה ילדים אז? ארבעה. ארבעה ילדים. זה הרבה עבודה, את גם ציירת. ואת פעם בשבוע נוסעת? אז לרמלה נסעת לא היו לי שתי ילדות. אוקיי, יש לך שני ילדים, ואת נוסעת פעם בשבוע? פעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע מרחובות לרמלה. מה פתאום? תראי, אני לימדתי. והייתי מורה בבית ספר יסודי. ומההתחלה, כשהתקבלתי ללמד, אמרתי, אני לא מלמדת שבוע ימים. אני מלמדת 4 ימים צפוף, ויומיים אני צריכה לעצמי. עוד לא היה לי סטודיו,
הייתה לי פינה קטנה בבית ששם אפשר היה לצייר רק בלילה. למה? קיבל, טוב, זה, בואי לא ניכנס לסיפורים המשפחתיים. כן, בגלל בעלי, אוקיי? הוא לא הסכים, לא היה סטאדי, אבל לי הייתה פינה רק. והפינה הייתה בדרך לחצר, במקום שכולם עוברים ולא לא יכולתי שם ממש לצייר. ציירתי שם רק בלילות, כשהילדים הלכו לישון. אבל הייתי צריכה לצייר. אחרי, את חייבת לצייר? את יכולה? את לא יכולה לא לצייר? אני חייבת. מה את חושבת שזה? אני התחלתי לצייר, כמו שאמרתי, כמעט מאז שאני זוכרת את עצמי. הייתי הציירת של הכיתה ושל הפלקטים זאת אומרת, זה היה לי ביד. וציירתי, היו אומרים לי, ציירי את המורה הזה, את הקריקטורה, זה דבר מאוד טבעי. ככה שקודם כל, יש היכולת. וכשיש יכולת, אז קשה לוותר על זה, זאת אומרת, זה בשבילי לעבור להארד אג' היה ממש מאמץ נפשי. כי הייתי צריכה לוותר על הדבר שאני עושה בקלות, ולעשות דבר שהוא מלאכה הרבה הרבה יותר סיזיפית. אבל למה צריך לעבור בכלל? כי רציתי לתת ביטוי לאור, לתפוס בעצם המטרה של כל הסדרה הזאת של ההארד אג' הייתה להעביר את תחושת הסנבור של האור בארץ הזאת. ליליאן בלום, ואת רואה שאני מתרגמת את הצל לצבע גם. זאת אומרת, בשבילי הצבע הוא דווקא בצל. אני במיוחד אוהבת את העבודה הזאת. עכשיו, זה היה חלון מול המרפסת של המטבח שלי, שאני כל הזמן ציירתי אותי. יש רישומים, אין ספור רישומים. את זה אני אוהבת באופן מיוחד, תשלפי אותו. זאת היא המרפסת. בכלל, כמובן, בכל העבודות האלה, הצל זה השחקן הראשי. עבדתי בסך הכל ממטבח ברחוב דיזינגוף קומה רביעית. מהמטבח היה ממול היה תריס, שהוא כבר לא קיים. תריס של עץ כמו בימים הטובים, והצל שהוא הטיל תמיד עשה לי משהו מיוחד במימה, אני לא יכולה להסביר גם. אבל אני חושבת שזה עשה לי משהו מאוד חזק, כי הצל הוא בעצם בבואה מעוותת של התריס. וככל שהצל הוא חד יותר, התחושה של הסנבור של הקיר ושל האור חזק. וזהו, אני הרגשתי שפה עשיתי משהו. זה ציור שאני מאוד מאוד מחשיבה. אבל מה שהצלחתי לעשות פה זה לתת ביטוי מאוד אלים לצל. הצל פה יש לו צורה חדה, חריפה, וזה מתאים למצב הרוח שלי באותו זמן. אני חושבת שמספיק. עוד. לא, אז עכשיו ניקח מה... זה קשה לשמה. לא, זה חמים, זה גם חם קשה. לא, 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 לא. זה קשה. אני מסתדרת, פשוט להנדס את זה, זה לא קשה. זה פשוט לוקח לזמן. עוד תתחלפי אותו עוד פנימה. גם יכול להישאר ככה.
טוב, עכשיו תקחי את זה. זה תקופה קודמת, וזה ציור מאוד חשוב. על זה אמר לי רן שחורי, למה את עובדת כל כך קשה כשאפשר לצלם את זה? חבורת לב זהב. זה אחת העבודות המסובכות. זה קצת כמו בית כלא, רחל, מה שם? מה מצוין שם? זה כמו בית כלא. זה לא, זה סבכה על גג בצפת. ואם אני אגיד שאני רואה שם בית כלא? את רואה מי? את רואה לי בו. מותר לצופה לראות מי רואה לי בו? למה בית כלא? אני מסתתרת. אני מסתתרת במנזר, אני מסתתרת במקום שיש צל, אני מחפשת לי פינות כמקלט. איזה סוד, איזה דבר לא צפוי ומאיים. זאת אומרת שבתוך העבודה הזאת שהיא כאילו גיאומטריה, היא כאילו hard edge נקי, יש תמיד איזה סיפור אנושי. אותו סיפור, לא? זה תמיד אותו סיפור. אני קוראת לזה לפתח חטאת רובות. רחל המוחקת? כן. וברישומים שלי, אני מוחקת לפעמים יותר מרחל המוחקת. איזה יופי שבגיל 86 יש יצירה חדשה. שיש תקווה. שיש תקווה, אבל לא, שאת אישה יוצרת שקמה בבוקר ויש כאן שעומד. מה זה הציור החדש הזה, רחל, 2015? התהליך הוא התחיל באבל. אבל הייתי באבל. וקיביתי את הטלוויזיה. ואז אני יושבת בקורסה ואני רואה טלוויזיה, טלוויזיה אפלה, שהיא בעצם מראה שחורה. כי אני רואה את הבבואה שלי בטלוויזיה. וזה נותן לי את הרעיון של דבר והיפוכו, כן? תמיד ציירתי אור. עכשיו אני מסתכלת על פיסת אור בתוך טלוויזיה שחורה, בתוך מראה שחורה. אז מה מצויר בציור? ראיתי את עצמי קודם כל. עצמי בוכה, עצמי, אני בוכה, אני כואבת, אני באבל. ולאט לאט, מתוך האבל, אני מתחילה לחזור לדבר היחידי שמשמח אותי, וזה הציור, זה היצירה. ואני חוזרת ליצירה. אז חזרתי לכאן הציור, לבד הציור, במקום הציץ בחלום, את רואה חלון חצי פתוח, ופיסת אור, קצת אור נכנס מהחלון. זה הכל. אז בכל זאת יש תקווה. יש תקווה ביצירה. היצירה זה האור של החיים שלי. זה הציר של החיים.